גביע ליגה באנגליה, סיבוב שני, אברטון מארחת בגודיסון פארק את סטנפורד סיטי, קבוצה שנמצאת בבעלותם של ניקי באט, ריין גיגס, גרי ופיל נביל, פול סקולס וגם דיוויד בקאם. הקבוצה הזו משחקת בליגה הרביעית, ליג 2, ואין יותר מדי תחרות בין שתי הקבוצות. ראינו את הגול הראשון במשחק, זה היה מייקל קינג שנגח פנימה כבר בדקות הראשונות. אברטון טובה הרבה יותר מהיריבה שלה, וזה בא לידי ביטוי בעיקר במחצית השנייה. סיגלטון מכניס כדור נהדר למויזה קן, אבל האיטלקי הצעיר נוגח למשקוף. בדקה 74, עוד התקפה אחת של אברטון, הפעם זה הולך אל הרשת עם הביתה הזו של סיגלטון. האיסלנדי מקבל את המסירה מגורדון ויורה פנימה. 7 דקות לפני הסוף, עוד ניסיון אחד מרחוק של סיגלטון, הכדור הולך על העמוד וניתז החוצה. הרבה מאוד קורות ומשקופים, כדורים ניתזים שם אל המסגרת של וצלב חלטקי, השוער הצ'כי של סטנפורד סיטי. 5 דקות לפני הסוף, יש כדור עונשין מאחר 10 מטרים לטובתה של אברטון, אחרי עבירה בתוך הרחבה על אנטוני גורדון, ומויזה קן מנצל את זה כדי לכבוש. אברטון עם 3-0, והרעב שלה לא נגמר, או איזה כן נוגח, זה הולך אל העמוד, עוד בעיטה אחת שם של אנטוני גורדון, וגם זה נתקע במשקוף. ובסיום, קרלו אנצ'לוטי עולה לשלב הבא עם 3-0, חלק.